גביע אירופה לאלופות, עונת 85-86. מכבי תל אביב בפעם העשירית ברציפות בבית הגמר. מיקי ברקוביץ', קווין מגי, מוטי אלואסטי, לי ג'ונסון, דורון ג'אמצ'י ועוד חברים טובים. אלופת ישראל בכדורסל מכבי תל אביב מתמודדת על ויה אירופה לאלופות. ערב טוב לכם, את הפתיחה המיוחדת שראינו, והיא תלווה אותנו בעונת המשחקים הנוכחית של גביע אירופה, ערך עבורנו אלי רבינוביץ', ובזגרב ביוגוסלביה עומד להתחיל משחק הפתיחה של הגמר בגביע אירופה לאלופות בכדורסל בין סיבון הזגרב, אלופת אירופה, לבין מכבי תל אביב.